שוב לא שקט, שוב מתוח ובועט, מין גיל כזה, כל אחד עובר את זה. צא מזה, מה איתך? אמא מבשלת בשבילך. שוב בלי מנוחה, משהו אוכל אותך, עוד כוס קפה, זה אוחז ולא מרפא. קח עכשיו ספר טוב, שם ודאי תמצא על מה לחשוב. אז אולי תפסיק עם העולם לריב, אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב. שקט, שוב מתוח ובועט, מין גיל כזה, כל אחד עובר את זה. צא מזה, מה איתך? אמא מבשלת בשבילך, אז אולי תפסיק עם העולם לריב, אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב. אז אולי תפסיק עם העולם לריב, אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב. אז אולי תפסיק עם העולם לריב, אז אולי תרגיש הרבה